הלאה חברים, אנחנו באמצע ולוג לדבר הנאי הזה, דור רבי של המטה, אבל זה לא הסיפור כאן, עצרנו בדרך כי ראינו חנות גלידה, רצינו לקרר את עצמנו עם איזה משהו קר ביום החם הזה. אתה לא מבין מה מצאתם. הלכנו לאיבוד. כן. זה המחלקה הרגילה. כן. זה הפרימיום. איפה אנחנו נמצאים בכלל? אנחנו בטירה. בטירה. אצל סאמר, איך זה נקרא? מרכז ה? רצינו גלידה, רק נשבע לכם. רצינו גלידה, אבל התייבשתי מאחור עם הגג הפתוח. ואז בועז אמר לי, בוא תעצור פה אצל סאמר. באייס קרים סטור. אייס קרים סטור. אתם חייבים להיות במקום הזה, זה מטומטם. תסתכל על הדברים האלה, תבין. אתה זוכר את הביסקוויטים של לוטוס? כן. שעם הקפה? היית מאמין שיש להם גם גלידות? גלידת לוטוס? גלידת לוטוס, זה בטעת של ביסקוויט לוטוס. אנחנו בכלל בענייני רכב, בועז, מה עכשיו? לא, אחי, חם היום, אז אמרנו, תסתכל. מגג הפתוח. טילון קינדר בואנו. אני אוהב קינדר בואנו. למה זה מגניב אותנו? כי אנחנו לא חושבים שאפשר לקחת את המותג הזה ולמתוח אותו לכל מיני מקומות. כן, טוב. זה קינדר. אחרי זה. רגע, יש פה. אחרי זה, בוא. תראה, יש פה קצת מקררים, קצת דברים. קודם כל, יש פה איזה פסק זמן טילון. זה יש, מקל. חדש, פסק זמן. אגנדס גם כזה על מקל. אגנדס עם על מקל, ולא רק בזה. יש את זה, את הטסטיז, טיזרס האלה. וואי, לא מבין. כן, הוא, מהעיגולים האלה של הדיוטי פרי. זה. בסדר, בן אנד ג'ריז, פסק זמן. אוריאו. פסק זמן, תסתכל. פסק זמן, ראינו. גלידות של אוריאו. ומה אתה אומר על זה? מה עושים? טובלרון, ארטיק טובלרון, ו... מה בוחרים? מילקה. וואי, ותות כזה, תראה. איזה מילקה יש? תות של אהבה. זה תות מצופה. זה בצורת תות. זה בצורת תות ומצופה. נשבע לך. כן. זה תותי. אולי? זה תותי. אחרי זה אנחנו אולי נטעם גם. דאבל פיסטוק. חכה, זה עוד כלום הדברים המטורפים האלה. מאיפה זה בא הכל זה? לא, יש פה עוד 200 מקררים. אני לא יודע. לא יודע מה זה. קנדי גלידה, משהו משוגע, בטעם קפה. זה לא ייגמר טוב היום. קבל. מטוסים. מטוסי על, אנחנו מטוסי על. טנטנם. סים. אתה רוצה חמשושים? אתה אוהב חמשושים, אתה. חמשושים, הילדים שהתפחנו מזה. יש פה כל מיני מארזים? כל מיני זה, יש פה מקלות של תופים. תגדיש, אתה רוצה איזה חד קרן כזה? בא לך איזה יוניקורן? מגניב, לא? זה אני אוהב, את השפרים האלה. אתה, כן. כל הסולרו הזה. כל הטוטי פרוטי האלה. לא, אבל זה עם פירות, טורטית! הוא נשבר, טורטית. מצאתי. את אהבת נפשי, טורטית. זכה. לא מאמין לך שעושים מזה גלידה. שטראוס עושים מזה גלידה. שטראוס, טורטית. יש עוד? מרשמלו, עם סוכריות צבעוניות. אנחנו לא גדלנו בשנים הנכונות, לנו היה ארטיק שוקו, ארטיק וניל, ארטיק קטר, מלאבי. גלידת מלאבי. בקלאווה. גלידת בקלאווה. זה פסיכי, טירמיסו. כי אנחנו בטירה, אז זה טירמיסו. טירמיסו, כן, בטייבה זה היה טייביסו. טייבס. וואו, תסתכל מה הולך פה. בועז, תרגע. אני לא יכול... אוי! תראה את זה! אתה מאמין? מה זה? מיני מילקה, זה טילונים קטנים. טילונאש. טילונים. בדיוק. טילונים תינוקות. זה אוריאו. רגע, אבל יש גם כזה של מילקה. אוריאו זה כמו קוקילידה כזו, רק אוריאו. קוקילידה של אוריאו, נכון. ויש גם מילקה. מה עושים? מה הופכים? מה בוחרים? זה כמו זה. וזה, נו, של הטובלרון, תראה כאן. הנה טובלרון. הנה טובלרון. הדוד הזה החזיר את הטובלרון, הוא לא אוהב טובלרון. לא מתאים, לא? הוא מבולבל כמונו, בוא, אז תאמין, הוא אבול. מבולבל, בדיוק. הנה האיזה של הלוטוס, אתה רואה את הלוטוס? ככה הם נראים. זה מי שאוהב לוטוס? מי שאוהב לוטוס זה מוות. בטעם הקינמון הזה, הביסקוויט קינמון הזה. אני מלרלר פה. הלאה, מה עוד? כל מיני גלידות ביבוא מקביל כזה שכל מיני מותגים מחול. שלא קיים בארץ, קרין גורן! קרין גורן, קרלה קצת בתוך הזה. כן, כן, זה אלפחורס, שוקולד. אלפחורס, קרלה, קרין! ודוקטור לב, בוא, סורבה ושוקולד. דוקטור לב, סורבה לימוננה, סורבה פירות יער, סורבה מנגו, גלידה בלי בת חלב? אוי! לא, זה הרי... לכל הזה, לא. זה לא רגיל בכלל! נכון? תרגע? טוב, אני כולה רציתי ארטיק. בסוף זה ייגמר, אני יודע איך. בוא ניכנס, נוכל לזה. זה ייגמר בארטיק לימון, אני יודע איך זה ייגמר. זה ייגמר בסקית. זה ייגמר בארטיק לימון עם כל הדברים האלה. אני לא מכיר את זה בכלל, לא יודע מה זה. לא יודע, זה... כל המילוי שוקולד הזה, מאצ'ו.
מאצ'ו, וניל נוגאט, מאצ'ו. וואי, וניל נוגאט זה טוב. אהב את כל ה... אתה יודע שאתה שפיץ, הנה, זה מה שאתה. שפיץ, שפיץ, שפיץ. זה שפיץ, רק שאתה שפיץ. שפיץ, שפיץ. בסוף זה יגבר בארטיק לימון, אני רואה לך, או סולרו, או... סולרו בזה, יוגורט, או... בדיוק. או ארטיק ירח לימון, תשתה, אולי תקף? כן, אולי זה רמזור. ככה רמזור. רמזור, רמזור. רמזור. אנחנו לא מרחב, אנחנו צריכים רמזור. טלם, טלם, טלם. אז עד שבועז ירגע פה מאחוריי. עד שהוא ירגע, אנחנו ניפרד מכם. עצור! ייקח לנו קצת זמן לאכול ולמצוא את הארטיק הנכון. תעצור, תעצור ברמזור. קח ביס ברמזור. וואו! הלו, אל תעשה בבלגן. עד שנסיים את הוולוג שלנו, שיעלה ממש בקרוב, נתראה. עורכים לחפש גלידה.